זאת השמלה האקולוגית. כמו שאמרנו, כולה מפשטן, שבור עקום, חתוך רגלן, עם הטפרים וחלקה עד למטה. למטה גם חוזרים עם אותו מוטיב של הרקמה. והכל טבעי. גם הבטנה היא מפשטן, פשטן מאוד רך. והחתונה תהיה בקרוב, ביער, באוויר, ביום שישי בצהריים. ושיהיה להם מזל טוב. היום יש לנו פרויקט חדש, שבעצם זהו שמלת כלה אקולוגית. בחורה היא בחרה בדרך הזו, והיא רוצה שכל מה שישתמשו זה יהיה מחומרים טבעיים. לכן, בצדק, היא בחרה בד פשטן רקום 100% פשטן, בטנה בכותנה 100%, והדגם הוא מאוד קלאסי ומתאים, מתאים לאווירה, מתאים לחתונה ביער, מתאים לפרחים טבעיים, צמחייה טבעית, הכל לפי מה ששומר על העולם הירוק. הבד הוא מאוד איכותי, אנחנו הולכים לחתוך מסביב לרקמה ואז נקבל גם למטה וגם בשרבולים סיומת כזו. הרקמה היא לחלק למטה של השמלה, ובהמשך, שזה החלק העליון, הבד הוא יהיה חלק. מכיוון שהבד הוא יחסית שקוף, אז אנחנו נשתמש בבד כותנה, בתור בטנה, גם מאוד איכותית. אני אניח את הגזרה ואז תוכלו לראות איך בניתי את הגזרה לפי הבחירה שלה. מה שאתם רואים עכשיו זה הגזרה שהנחתי אותה על הבד בטנה. כעיקרון היא שלמה, כי רק בפשטן, איפה שאתם רואים את החתוך רגלן, רק החלק הזה הוא יהיה עם הסיומת של הבד, והסיומת יהיה גם למטה. בעצם את כל השמלה תהיה כפולה, בטנה ובד בשטן. אוקיי, עכשיו אני אשתמש בדיוק באותה גזרה. זה המחשוף, זה סיבוב של הקימונו בית השחי, ופה זה החיתוך רגלן, גם של הגב, גם של הקדמי. אני אעשה את הבגד חלק למעלה ועם הסיומת למטה, והשרבול אני אעשה אותו כולו מהסיומת עם העיגולים שראיתם למטה. בעצם אני משתמשת בדיוק באותה גזרה, רק אני לא אשכח להוסיף פה סנטימטר ופה סנטימטר בשביל התפירה, אחרת לא יהיה מספיק. הפרדתי את החלק כתף של הגב, עכשיו אני עושה אותו דבר בקדמי. הנה, הפרדתי גם את זה. עכשיו נראה איך אני שם אותו על הגזרה, על הבד. אוקיי, הנחתי את הגזרה. זה הקדמי.
זה הגב. הנה אני דאגתי שהציור יבוא אחד על השני בצורה מדויקת. ועכשיו לגב אני שם את הסיכות. ואחר כך אני יכולה לגזור. לקחתי פה מספיק בד בשביל הרוכסן. פה הלכתי טיפה באלכסון ככה שלמטה יהיה מקום. הבד הוא מאוד מאוד מעצבן. מאוד קשה לעבוד איתו. אני מקווה שיהיה בסדר בתפירה. הוא לא ידעתי. וזה הרגע החשוב ביותר כדי שהגזירה תהיה טובה וגם התוצאה הסופית תהיה טובה. בטח אתם שואלים למה כל פעם שאני חסרת אני שמה את הסרגל של סיטם ואת הספר. אני כנה איתכם. זו הדרך היחידה שאני יכולה להבטיח לכם שהבגד יוצא מושלם, מדויק. סיטם לא דומה לאף שיטה אחרת, למרות שיש כאלו שאומרים שכן. השיטה היא באמת מכינה לעבודה, להיות מומחים בכל תחום. ולא פחות חשוב זה מי שמלמד. זאת מקצוע שצריכים הרבה שנים של ניסיון, הרבה ידע, אלא אם כן רוצים לתפור דברים פשוטים ביום יום. אז אתם יודעים מה? גם בורדה זה בסדר. מי שרוצה לתפור כל דבר שרוצה צריך שיטה טובה. סיטם מבטיח לכם הצלחה. אוקיי, אני הולכת עכשיו לגזור. כבר הוספתי סנטימטר הכל מסביב. הוספתי פה מקום לרוכסן. גזרתי את הבטנה. אחרי שאני מסיימת אני גוזרת למטה את הסיומת. ואז נשאר לי את הרגלן שגם אני אשים אותו לסיומת, אבל אני אראה לכם איך אני עושה את זה. אוקיי, זה הבד. ובעצם זה השתי חתיכות של הרגלן. כתף, כתף, חלק החיצוני. אז אני אשתמש בסיומת היפה. זה החלק שהתחבר לרגלן של הגב והחלק שהתחבר לרגלן של הקדמי. זה מה שחסר מהסיבוב צוואר, גם גב וגם קדמי. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לחלק החשוב גם, שזה התפירה. אני מזכירה לכם שזה בעצם שתי שמלות שאנחנו צריכים לתפור. גם את הבד הזה וגם את הבטנה. אוקיי, עשינו אוברלוק, הכל מסביב. זה הרגלן של הגב. השארתי את הגזרה, ככה אני אדע איפה הכתף ואיפה הצד של הרגלן פה. זה של הקדמי, גם כתוב לי פה כתף. וזה אחד הקדמי ואחד הגב. אבל נתחיל מהדבר הכי פשוט. הדבר הכי פשוט זה הבטנה. זה הגב של הבטנה. רואים פה את המחשוף. ואת החלק שאנחנו נחבר את הרגלן, פה יבוא הרוכסן, אז לכן אני הולכת לסגור מפה למטה, זאת אומרת עד כאן תהיה הרוכסן מלמעלה, מפה למטה אני סוגרת.
וגם הקדמי בעצם אני מחברת אותו לכתפיים. לכתפיים של הגב, וזה יהיה מוכן. לגבי החלק הרקום, אוקיי, גם פה יש לי את הקדמי, פה יש לי מטפר שאני מסיימת אותו 3 סנטימטר לפני סי החזה, ופה אני אחבר את הרגלן שלו ככה, אתם זוכרים? פה יש את העיגולים שאני גוזרת מסביב, ואז אני אקבל את המראה הזה. אותו דבר גם בשביל החלק למטה של התחרה. גם פה אני אגזור ואני אקבל אותה דוגמה. בגב, אותו דבר, יש לי סגירה באמצע, רוכסן, פה. את השרבול רגלן, ואחר כך מסביב לצבא אני אחבר את הבטנה ביחד עם הבגד, והפוך פנימה את הבטנה, שזה גם בגד כי זה כותנה, זה לא בטנה אמיתית. ואז השמלה היא מוכנה למדידה, כרגע היא שמלה ישרה, אלא מתפרים מתחת לחזה רק בצד, אלא צורת מותן, אבל במדידה אולי הקלה היא תרצה בכל זאת להוסיף קצת מתפרים מתחת לחזה, בגב, טיפה לייצר במותן כדי שיקבל צורה של הגוף. זה כבר עבודה של עיצוב חופשי, של דיגום חופשי על הקלה עצמה. ביי. זאת השמלה האקולוגית. כמו שאמרנו, כולה מפשטן, שרבור עקום, חתוך רגלן, עם מתפרים וחלקה עד למטה. למטה גם חוזרים אותו מוטיב של הרקמה. והכל טבעי. גם הבטנה היא מפשטן, פשטן מאוד רך. והחתונה תהיה בקרוב, ביער, באוויר, ביום שישי בצהריים. ושיהיה להם מזל טוב.